ביום חמישי האחרון שידרנו כאן ביום הזה רעיון מיוחד שערכו אלירן טל ושמעון ריקלין עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, ויותר ממיליון צפיות ברשת למה שהיה כאן בתוכנית. הנה קטע קצר ותזכורת. אני החלטתי שאני רוצה להשמיע את דבריי לציבור, אני לא רוצה להגיש את הלחי השנייה. אני רוצה להחזיר כמה סתירות, אבל אני צריך מקום שאני יכול לדבר בו. כיוון שכמעט כל התקשורת מגויסת למסע הזה, הם לא נותנים לך לדבר. אתה יכול לשאול אותי כל שאלה, אבל אני יכול לגמור משפט בערוץ 20. זיו מאור, שלום, לילה טוב לך. שלום. עורך הדין זיו מאור, עורך אתר מידה, זה התואר החדש, קודם כל ברכות. תודה, תודה. מיליון צפיות, יותר ממיליון צפיות, המסר עבר? המסר עבר, ויותר מזה, המיליון צפיות, המספר המדהים הזה, שהוא שווה ערך לסדר גודל של 30% רייטינג בטלוויזיה רגילה, אם להאמין לנתונים של הפיפל מטר, ויש לגביהם ספק מאוד גדול, אז הנתון הזה אומר שהציבור הוא רוצה לשמוע. הציבור שומע כל הזמן את אמירות הנגד, את הטענות, על החקירות מפה ומשם, ופעם אחת אפשר לשמוע את ראש הממשלה משיב לעניין, מבלי שקוטעים אותו, ומבלי שמפריעים למסר להישמע כמו שצריך, הציבור יצביע ברגליים, חד וחלק. אני רוצה בכל זאת, כי ראש הממשלה אומר ברעיון הזה, אולי הוא רוצה להתראיין, אבל מצד שני אומרים עמיתנו בכלי התקשורת, הוא לא מגיע לרעיונות, אז איך לאכול את המסר הזה משני הכיוונים? יש איזושהי יומרה, איזושהי אחיזת עיניים בעיתונות הממוסדת, כאילו העיתונאים הם שחקנים ניטרליים, כאילו יש להם זכות בתור כלבי השמירה של הדמוקרטיה, או איך שהם לא קוראים לעצמם, לתקוף את ראש הממשלה ללא כל רסן. זה היה נכון לתקופה מסוימת, הנקודה שהציבור כבר לא קונה את זה. הציבור רואה את התקשורת הממוסדת כשחקן פעיל. אחוזי האמון, אמרתי את זה בפעם קודמת שירחתי פה, בתקשורת הישראלית צונחים מחודש לחודש, ואירועים כמו, או ימים כמו הימים שחולפים לנו כרגע, ההשתלחות משולחת הרסן בראש הממשלה, רק מחזקים את המגמה הזו. הציבור פשוט כבר לא קונה את זה. תראה, היה... גם העובדה שמעצבים תודעה, כלומר, שאומרים הקשר בין בזק והצוללות, מה שאנחנו יודעים שלא קיים שום קשר בין שתי הפרשות האלה, זה משהו שמעצב תודעה. האמת היא שהסיפור של הצוללות הוא סיפור ששווה להתעכב עליו. כל נושא הזה של הלוחמה בצוללות, זה מאוד מאוד מסובך, עם המון המון סודות ביטחוניים, ועל חוסר הוודאות הזו, על הערפל שאופף את הנושא המורכב הזה, בדיוק על זה יצרני הפייק ניוז בונים. הרי הציבור הרחב וגם 90% מהעיתונאים שכביכול עוסקים בזה, לא באמת יודעים במה מדובר. אז אומרים לך צוללות, אומרים עסקה במיליארדים, כי זה בלתי נמנע, שעסקה בצוללות תהיה עסקה של מיליארד, בטוח משהו פה מסריח. סמוך עליי. זה הגישה. זה הגישה של העיתונאים, והציבור באמת היה קונה את זה בעבר, אבל היום אנחנו חשופים לכל כך הרבה מקורות מידע חדשים, והציבור פשוט כבר לא קונה את זה. עורך הדין זיו מאור, תודה רבה לך שבאת אליי. תודה, תודה.